שבת י"ג עמוד ב', המשך השיעור של הסדר הקבוע שלנו. תנו רבנן, מי כתב מגילת תענית? כתובים בה הימים שנעשו בהם ניסים ואסורים בתענית. אמרו חנניה, אמרו חכמים שחנניה בן חזקיה וסיעתו, החבורה שלו, כנראה בא בית המדרש של החכם הקדוש הזה, הם כתבו אותה, משום שהם מחבבים את הצרות שנגלו מהם. כלומר היה חביב עליהם לא הצרה, אלא הניסים, להבליט ולהזכיר ולשבח את השם יתברך על הניסים הנפלאות העצומים והאדירים שעשה לאבותינו בכל מיני תקופות. גמרא אומרת, אין בעל הנס מכיר בניסו. אדם לא מרגיש כמה ניסים הקדוש ברוך הוא עושה לו בכל עת, בכל רגע. בזוהר מסופר שפעם אחת הלך רבי אבא ורבי אלעזר, אני חושב, היו הולכים בדרך, הם רצו לנוח קצת, היו הולכים רק ברגל, לא היה להם מכוניות, לא היה להם סוסים, עגלות, הולכים חמורים, הולכים ברגל. אז הם הלכו והיו צריכים לנוח כמה דקות, אז הם אמרו נשב נאכל משהו, עשו נטילת ידיים איזה צדנית שהייתה להם, איזה תרמיל, פרוסת לחם, משהו מינימום, והם מדברים דברי תורה. כנראה היה אזור כמו איזה חורשה כזאת, היו הרבה עצים. ויש שם איזה הר כזה גדול יפה. אז עוד אדם אחד שמגיע מולם ויושב תחת העץ. הם רואים מרחק כאן שראייה שלהם. גם הוא אכל משהו ועצם את העיניים ונרדם. פתאום הם רואים איך בא נחש אחד מסוכן מאוד, רוצה להקיש אותו, מטר ממנו פתאום נופל איזה קוברה אחד מלמעלה, נחש יותר מסוכן, נאבקו שניהם, ניצא לאדם, הלכו שניהם, ניצא לוודאי ממיטה אחת. התעורר מהשינה שלו, קם, קטע את הדברים שלו, הלך 10 צעדים, 3 צעדים, 1, 2, 3, כל המקום שישב תחתיו נפל. כאילו סלע ענק, כאילו נפרד מההר, כל המקום שהוא ישב עליו נפל לתהום. ניצל מאוד מיטה והוא בכלל לא מרגיש. אמרו רבי אלעזר ורבי אבא, הסתכלו אחד השני, תראה איזה גדול האדם הזה, ששתי ניסים ניצול בכמה דקות, ב10 דקות ניצול משתי מיטות משונות, ואיזה גדול זה שהוא אפילו לא מרגיש שהוא ניצל, אפילו לא יודע שהוא ניצל. אז קראו לו והם מדברים איתו ומשהו. אתה רואה שאדם לא מרגיש בניסים שהקדוש ברוך הוא עושה לו. אדם נוסע בכביש, מה זה מאוד טבעי, מה הבעיה? פתאום כמה פעמים באמצע הנסיעה אחת נהג משוגע עוקף אותך מימין ומשמאל בצורה חותכת, שבדרך טבעית זה אי אפשר לצאת חי מזה. בר מינן, פספוס של שבריר שנייה, פספוס של שבריר שנייה, שזה יכול לקרוא לכל אחד. בר מינן, סוס ורוכבו רמה בים. אותה היה נמחק. כמה פעמים נהגי מסעות עוקפים אותך בצורה פראית וגסה, באוטובוסים, עם הזנב שלו לבד יכול לקפל את כל האוטו הזה בר מינן. והקדוש ברוך הוא שומר עלינו. ואדם בכלל לא מרגיש בגודל הניסים שהקדוש ברוך הוא עושה לנו. אז פעם אמר לנו אבא, זכור לטוב, עטרת ראשנו, מופת הדור רבי יורם מיכאל, זכות הגן עלינו, אמר לנו שאחד מהסודות של כל הישועות בעולם, שיש בתוכו את המפתח לכל הישועות, לכל ההצלחות, לכל העניינים הגדולים של האדם בעולם, זה ההודעה להשם. זה דבר מאוד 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 חשוב, למעלה למעלה מטעם ודעת, זה שאדם יודע להודות להשם, להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להלל ולקלס, כל דבר,
אנחנו לא יודעים כמה חסדים עושה איתנו בכל שנייה, בכל עת, בכל רגע. זה דברים שאי אפשר לתאר אותם בכלל. לא יעלה על הדעת לתאר כמה חסדים, חסדים אינסופיים הקדוש ברוך הוא עושה איתנו. וזה דברים ממש חשובים. אז התנא הקדוש הזה, חכם הקדוש הזה, חנניה בן חזקיה והתלמידים שלו, היה להם דרך בעבודת השם. זה היה דרך אצלם, לשבח את השם בלי סוף. בכל דבר הם עושים כמה עשרות ניסים, והם מהללים, והם משבחים, מפארים. משום שבזה כבודו של הקדוש ברוך הוא מתעלה. לכן כתבו את ימי הנס, לעשותם ימים טובים. הבח מביא, אומר כאן המפרש, על דברי הגמרא, מה זה לשון? מחבבין את הצרות. זה לשון צועקת, מה? יש לך מישהו מחבב את הצרות? היום יש מושג צול. יש כאלה צול צדיק ורע לו. כאילו כמה שיותר מסכן ואומלל ומלוכלך ומרושל יותר טוב. זה לא נכון. אפשר גם צדיק וטוב לו. מי אמר שבשביל להיות רבי עקיבא חייב להיות עני? יש להיות רבי עקיבא גם עשיר. אתה יודע איזה כיף להיות עשיר? זה דבר נפלא. יש כאלה שמבין שזה אבון גדול להיות עשיר. אני מבין שזה ממש נפלא להיות עשיר. אם שלא מוכן, אני מוכן להיות עשיר במקומו. אני גם יודע בעזרת השם מה לעשות בעושר הזה, מה הבעיה? זה נפלא להיות עשיר, זה לא עבירה להיות עשיר, זה בסדר, זה... אם לא לבני תורה, אז למי זה נועד? זה נועד רק לבני תורה. עכשיו בגלות, עמי הארצות מפרנסים את המליח החכמים, לעתיד לבוא. זה השם במהרה יבוא משיח צדקנו, נחיה ונראה ועיני בשר ונגיע אל ברחמים. תלמידי החכמים מפרנסים להם מהארצות, כל הפסל מתהפך, מה נראה לכם? למי זה נברא אם לא להם? אז הפשט הזה אומר הבח, מה זה מחבבים את הצרות? שכאשר נגלו היה חביב עליהם להזכיר את הצרות, למרות הצער שבהם, כדי שיוכלו להיזכר בניסים אחר כך. כלומר, היה כאן נקודה מאוד מהותית ומאוד רצינית. אני יודעתי, זה לא רק נקודה בגמרא, זה שיטת חיים, זה גישה בחיים. ואם אני מסכם לעצמי, אני חושב שזה היה דרך של אבא שלי גם. אבא דבק, היה מאוד כזה. בכל מיני סיטואציות, כל הזמן היה מודה להשם, כל הזמן היה מרגיש אסיר תודה להשם. כלום לא קנוי לנו. תדעו לכם, אני אגיד לכם משהו, יותר מזה אפילו קצת משפט חריף. אפילו מדרגות רוחניות. אל תתבלבלו, אפילו מדרגות רוחניות שאדם עמל ויגע וקנה אותם, אני לא בטוח שזה כזה נרחש לאדם. זה נרחש במידה מסוימת, למשל גם צדיקים שהגיעו כבר למדרגה נדירה של רוח הקודש. זה לא נרחש להם. למשל יום אחד הוא השקיע מאוד מאוד בהשכמה שלו ובתפיית שחרית ובדבקות. נגיד בשפה של העולם, ההדשה שלו תהיה מבריקה, ויום אחד הוא פחות השקיע כי הוא לא הרגיש טוב, כי הוא החלש. אז זה בלתי נמנע שהדשה יהיה בערפל אותו. כלומר, זה לא מדרגה נרכשת וזה נגמר. זה נקודות, זה עניינים מאוד אינדיבידואליים, שיכולים להשתנות מיום ליום, משעה לשעה, מרגע לרגע, בהתאם למעמדו מצבו. אולי צדיקים מופלגים כמו רבי מלובביץ', שהיו בעלי שיעור קומה נדירים של חד בדרה, איל אחד דלתרי בדרה, אז זה משהו אחר אולי. בוא נגיד הרבי והבן זוג שלו זה אבא בסלי. בכל דור יש שתיים ש... מספר אחד, מספר שתיים, שהנהגת הדור מסורה בידם בפועל. שאחד הוא פוטנציאל להיות דוד, והשני זה יוסף. אז בוא נגיד, הרבי היה אחד, בבסלי היה שתיים. היה אורח חיים הקדוש אחד, בעל שם טוב היה שתיים. תמיד היה ככה שתיים. היה, בדור האחרון היה הרב מרדכי אליהו, מה שאני קיבלתי, שהוא היה אחד, רבי אלעזר אבוחציר היה שתיים. שתיים זה יוסף תמיד ואחד זה דוד. בדרך כלל, כאילו פוטנציאלים. אבל זה מדרגות מאוד נדירות, מאוד, אחרי הרבי אני לא יודע כבר מה, לא מבין כלום בנושאים האלה, אבל... מי שחתם את הגולל של המקומות הגבוהים האלו, את העסוקים מהערים הגבוהים, זה בבא סאלי והרבי, זה לא... זה היה מדרגות מאוד, זה ממש דור שהסתיים לגמרי, זה לא... הסתיים לגמרי. הנקודה היא,
שיטת עבודה, שיטת חשיבה. זו גישה אחרת. זו גישה מאוד גבוהה. גם הגמרא אומרת שמי שקדוש ברוך עשה לו נס וידע להודות, אז נעשים לו עוד הרבה ניסים. תראו איזה תביעה הייתה בשמיים על חזקיה המלך, שהשתבח שמו הקדוש ברוך הוא עשה לו ניסים גדול, נס גדול, ולא זכה ככה לעשות איזה הודעה, והיה טענה על זה. הגמרא אומרת, ראוי היה להיות משיח. הוא היה מצאצא דוד, היה צריך להמשיך לקבל את כל האור וליגוע את עם ישראל, ומאז כבר פספס את המדרגה הזאת, למה? בשביל שנעשה לו נס ולא הודעה. אז תראו מפה כמה חשוב ההודעה להשם. זה לא סיבה למסיבה, זה חשוב מאוד. יש הודעה גדולה, יש עילוי גדול לשכינה, תראו גמרא ברכות כמה גמרא מפליגה. אחד הלך, פתאום זה, הפתקד הערבות, עלו נס, עלו ככה, במים, בים, בזה, בבריכה, פתאום זה נהר, פתאום זה אריה, פתאום זה דוב. לא חסרים ניסים, וכל דוב בשפה שלו. על סמך זה רבנו עובדיה עליו השלום, זכותי הגן עלינו, בכוח הפסיקה העצום שלו, שנזכה גם אנחנו לאיזה ניצוץ מה... עוצמה אדירה ששם זיכה אותו בידיעת התורה בכלל, בידיעת ההלכה בפרט, הלוואי נזכה לרכוש את זה. אמן. אנחנו כל זכינו בעזרת השם. אז הוא עובדיה, הוא על סמך זה, פסק שכל הדרכים בחזקת סכנה. לכן לשיטתו הגומל על כל נסיעה של 72 דקות הגומל. הרבה לא הסכים עם זה, אבל עובדיה לא... וזה אמת ככה, למה? כי זה ממש מסוכן. ממש מסוכן. עכשיו למשל, חזרנו מנסיעה, משיעור חשוב, ועקף אותנו מישהו באמצע כביש, להערכתי לפחות 180. חתך אותנו על מילימטר. היה לפחות 6 כאלו עכשיו בדרך מ... לפחות 6. חתכו אותנו, אני לא אגזים. 180, 190, 200, להערכתי לפחות, אני לא מגזים. לפחות, זה לא מכה שאפשר ברמינן, אם זה ברמינן, ברוך השם, בנו בריאים, שלמים, זה איזה מתנה גדולה. יום אחד אני זוכר אבא שלי, עליו אשר מגיע הביתה, 3 בבוקר. היה לבן כמו קיר, אני אומר לכם, לבן, חיוור. היה ממש מביל. לא צריך לדבר אפילו מהבעלה מסכן. אז אמא שלי קצת הרגיע אותו, קצת זה, קצת... מה קרה הרב? מה? סיימתי שיעור בחיפה, הוא אומר. יצאנו לדרך, נרדמתי. פתאום מצאתי את עצמי שוכב מתחת טריילר. האמא מרצדס היה אז. אם היה אותו אחר היה עליו השלום כבר מסכן מאז. נהג נרדם. שכיב אותו מתחת הטריילר. אוטו של מיליון שקל ירד, בום, אותו רגע הלך. אמרו, מחור זה, מחור זה, הכל טוב. ירד מהכביש. היה מזעזע. זה מתנה גדולה, זה לא, זה מתנת שמיים. מי שחי בכביש, זה סכנה. ואדם כל יום צריך להודות להשם. זה הודעות, אני מונה דוגמה. זה לא חסרים דברים של הודעה להשם, וזה, הסתכל על זה. כמה ניסים הקדוש ברוך עושה לנו, כל יום עם הילדים אנחנו אפילו לא מרגישים. תודה רבה. כמה ניסים עושה לנו בעצמנו, עם עצמנו, אנחנו לא מרגישים. לכן, על פי הדרך של אבא, כך הוא אמר לנו אז, פעם בישיבה, באיזה שיעור קטן סגור, אמר לנו שמי שרוצה תמיד, תמיד, שהשכחת השם לא תזוז מעליו לעולם, יהיה רגיל כל הזמן, כל הזמן להודות להשם, כל הזמן, על ניסיך, שבכל עת עמנו כיפשו אותו. כיפשו, זה דרך מעבודת השם, זה דרך, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, להודות לו, להודות לו. אתה יודע כמה ניסים צריך להחזיק ישיבה, להחזיק בית מדרש? מי שישן תקציבים, יוכל לוקשים. מקסימום ולא תישהו לקנח את הפסוכה. מי שיסמור על תקציבים, לא יקבל גרומה. מה פתאום שאדם ייתן מהזיעה שלו תרומה לבית מדרש? חילה, ייתן 100 שקל, 50 שקל. ייתן 52, 26, 5 שקלים. לא מה שייתן מעשר, לא מה שייתן חומש. זה נס גדול, מה זה לא נס? אדם מזיע כל החודש ומוריד חתיכה מכל מה שהכניס. והוא נאבק על השקל, והוא נותן חומש. זה הרבה יותר מנס. אבל הנס הזה, זה מסירות נפש הזאת שהוא עושה, שאת הדם שלו מכירים לצדקה, בזכות הדם הזה, הקדוש ברוך הוא שומר את הדם של הילדים שלו, שלא ייפגע.
בזכות זה דם, כנגד דם, בזכות זה הקדוש ברוך הוא, הדמים האלו מצילים אותו מדמים אחרים. מי שקשור בתורה הקדושה הוא ניצל, תורה מגנה, תורה מסלה. ככה הגמרא אומרת, ככה נפסק גם. ראית הגון, ההגנה, צולה מסלה, גם מגנה, גם מצילה אותנו. זכות של התורה, איך זה? אתה מלא תורה, אתה מלא זכויות, זה זכות גדולה, זה ניסים של השם. טוב, אנחנו לא מספיקים כאן הרבה, אבל מה שהספקנו ברכה, זה אמנם תחילת עניין, אבל גם טוב, מה שהספקנו ברכה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.